שיקחים יותר, אז... נתחיל. מה? עבודה. הבאתי ציור אחד. הבאתי ציור שהוא מתוך סיפור, הוא מתוך מדרש על מישהו שהקהילה שלו שולחת אותו לעשות פעולה מסוימת, שליחות, והוא חוזר מהשליחות, הוא חוזר עם ההצלחה של השליחות שלו. והוא, כמו הציור הזה, הוא מביא עוגה, אבל הוא אומר, אני הצלחתי בשליחות, אבל אני שרוף. זה בעצם הסיפור של הציור הזה. זהו, זה מה שיש להגיד. אפשר לסיים את זה ככה? יופי. זה ענק. שי, אתה לא מאמין. תודה רבה לך. בבקשה. עליי. אתה מרגע, אני רוצה... כן, כן.